לראות כאן בירושלים את כל החוכמה, היוזמה והממון שאפשר להשיג בארץ. קדימה. לעבודה! בת שבע? מה דעתך על זה? וזה? בירושלים פועלות חברות הייטק וביוטק מובילות. הכשרה טכנולוגית, מחקר, גנים טכנולוגיים, תמריצים וכוח אדם איכותי ממקמים את ירושלים בפסגת ההייטק של ישראל. חברים, סיסמה. יש! ירושלים, עולים לפסגת ההייטק. רגע כפרה, החלמון זה הצהוב והחלבון? ככה אי אפשר להפגין גישורים קולינריים. אפשר, עם LG 510, עם צג נוסף וספיקר פנימי. נשמה, עכשיו כבר לא תתבלבל לי הבלילה. חצי כוס סוכר. כן, סוכריה שלי. שמעתי. כף וחצי דבש. LG 510, לשמוע בלי להצמיד לאוזן ולהגיד הלו בלי ידיים. הלו, בלי ידיים. הלו, בלי ידיים. הלו, בלי ידיים. הדואר ביום, באוטו האדום, ולי נתן מכתב קטן מתאהבים בול. אולי הוא מאבי, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כך מן הטיול. הדואר ממהר, הדואר משתפר, יותר שירות, יותר חיוך בדואר, בדואר, הדואר ממהר, קדימה הוא דוהר. הדואר ממהר וטס מן החצר, שלום שלום, הדואר ביום. רשות הדואר, דוארים לשיפור השירות. בשביל הלוק. כי זה מדליק. בגלל היופי. בגלל הצבע. בגלל השירות. מה, לא רואים? בשביל נטע. בגלל המחיר. בגלל שזה אופטיקנה. אופטיקנה, לא רק בגלל המחיר. אתה מכיר את זה שלאף אחד בבית הספר לא ממש אכפת מה קורה איתך? Lonely, I mister. לא. איך לא? אז תגיד שאתה לומד במשלב. בגרות במשלב, בית ספר לעניין. Good evening. Let's talk business. You've got your own personal accountant and your own individual lawyer. You also deserve your own private banker. Only with private banking do you get your own accessible private banker. A banker who understands the ins and outs of your business and who tailor-makes banking solutions to your individual needs without having to wait at counters or wait in line. Private banking in Israel, only at the American Israel Bank, the bank that treats you like a king. פיזיותרפיה, שעה בכל יום. אינהלציה, 3 פעמים בכל יום. כדורים בולעים כ-50 בכל יום. מזון מיוחד, פעילות גופנית מבוקרת, אשפוזים דחופים, השתלות. פיזיותרפיה, שעה בכל יום. סיסטיק פיברוזיס, CF, כדי להציל חיים. חייגו 03-670-2323. בשבילכם זו תרומה, בשבילם זה אוויר לנשימה. אני מכור, אני גמור, אבל רואה נכון, הדפוק הזה עושה לך טוב. הדפוק הזה עושה לך טוב. הסיפור מסתבך. הדם של צחוקך, או הדבש של גופך, וצילו של יום קיץ הולך ודועך. כי היו ימים, היינו יחד, היו לילות שהתארחו לחוד לחוד. שוב צולל לתוך עינייך, שוב לוחץ לך את היד, הלוואי שחלומותייך יתגשמו ביום אחד. כן אבל תסלחי לי, פרדות עושות אותי לחוץ, אז קחי איתך מעיל או סוודר, כי קר שם בחוץ.